שלום לכולם, חברת Switch Easy המצוינת הוציאה סדרה של כיסויי אייפון חדשים המתאימים גם לדגמי אייפון 4 וגם לדגמי אייפון 4S שכבר נמצא במדפים בישראל. הסדרת הכיסויים החדשה הזאת היא מאופיינת באיכות חומרים טובה יותר, בעיצובים מעניינים יותר ובהתאמה למגוון רחב יותר של צרכים ושימושים. יתרון נוסף הוא שחברת Switch Easy שולחת כעת את המוצרים באמצעות פדקס, מה שאומר שהמוצר יגיע לביתכם תוך 3-4 ימי עסקים עם שליח עד הבית. זאת אומרת שאתם לא צריכים לחכות הרבה לכיסוי. Switch Easy שלחו לי מספר סמפלים של הסדרה החדשה שלהם. בסדרה הזאת יש כמה וכמה דגמים. הם שלחו לי 4 דגמים. בסקירה הזאת אני אתמקד בכיסוי מסדרת הקפסול רבל X. כמה מילים על שאר הדגמים. יש את הדגם שנקרא קארד. הדגם הזה ניתן לשלב בתוכו כרטיס אשראי. מיוחד בדגם הזה שהוא עשוי מפוליקרבונט שהוא נגד שריטות. העיצוב של המכשיר של הכיסוי הזה הוא מאוד מאוד אלגנטי. יש את הלניארד שהמיוחד בו זה שהוא כיסוי הכי דק שלהם, בסך הכל עובי של 1 מילימטר, מה שהופך אותו לפופולרי מאוד, וגם הלולאה הזאת בצד של הכיסוי שמאפשרת חיבור של אקססוריז. דגם נוסף זה הדגם שנקרא אקליפס, דגם אוניברסלי, כיסוי מאוד מאוד מוצלח, גם הוא מתאים לאייפון 4 ולאייפון 4S. מה שמייחד את הכיסויים של Switch Easy זה שמגיעים במארז ביחד עם שלל אביזרים, בין השאר מגני מסך מאוד מאוד איכותיים, מגני מסך שלא מציבים עם הזמן ולא נסרטים בקלות. מגיע גם עם 2 מגנים לכניסה של האוזניות, 2 מגנים כניסה של כבל נתונים, מטלית מייקרופייבר, מתאמים לתחנת הגינה וסטנדים שמאפשרים צפייה במכשיר, למשל בנסיעה ברכבת או באוטובוס, צפייה קלה יותר במכשיר. גם בלניארד אתם יכולים לראות את שלל האקססוריז שמגיעים. הדגמים האלה מגיעים במבחר של צבעים. כאן יש לנו צבעים של אדום לבן, אבל יש גם צבעי שחור ואפור וצבעים נועזים יותר של סגול, אדום וכו'. דגם שאנחנו נתמקד כאן זה הדגם של הקפסול רבל X, שבעצם הדגם שממשיך את הדור הקודם, שזה הקפסול רבל. הכיסוי הזה הוא כיסוי מאוד מאוד איכותי. ממשיך כמובן את סדרת הקפסול רבל המצליחה. אנחנו נעשה לו עכשיו אנבוקסינג. גם הכיסוי הזה מגיע בשלל צבעים אגב. יש בשחור, בלבן, שילוב של שחור ולבן, צבעים של צהוב תכלת, ורוד, כחול והצבע הזה. בשונה מהמארז הקודם של קפסול רבל, שכל האקססוריז היו נמצאים מתחת לכיסוי של המכשיר, כאן אפשר לראות שהם מגיעים בחלק התחתון. 2 מטעמים, 1 בצבע שחור, 1 בצבע לבן, וסטנד. הכיסוי עצמו, שעוד מעט נרחיב עליו, בתוכו נמצאים יתר האביזרים. אתם יכולים לראות, זה מגיע עם עוד 2 מגנים, חוברת הדרכה ומגני מסך ביחד עם מטלית מייקרופייבר ולשונית פלסטיק המשמשת להוצאת בועות. הכיסוי עצמו מורכב משני חלקים, חלק אחד שהוא חלק שעשוי מחומר גמיש יותר, וחלק השני חלק קשה.
חלק הגמיש, חלק שעוטף את כל המכשיר, מבפנים הוא גמיש ורך, החלק החיצוני הוא נוקשה, מה שנותן הגנה טובה מאוד למכשיר, יכולים לראות, והחלק הקשה שהוא בצורה של X, אני לא ארכיב את המכשיר אייפון, אני לא אלביש את זה על המכשיר כי אני מסריט באמצעות המכשיר. כמה מילים על הכיסוי הזה. אז כמו שאפשר לראות, בחלק הקשיח יש באזור של המצלמה, בחור של המצלמה יש חיפוי שחור, מה שמונע מהופעה של הבזקי פלש בתמונה. אתם יכולים לראות בכיסוי שהוא הגישה למתג ההפעלה היא נוחה מאוד, החור של הכניסה של האוזניות הוא גם חור רחב, כאן החור שמאפשר הפעלה של מצב שקט הוא רחב יותר, מה שמתאים לדגמי האייפון 4S, יש לנו כאן את מתגי הווליום, וכאן יש לנו חורים לספיקר ולמיקרופון, וגם את הכניסה לכבל הנתונים. בנוסף אנחנו מקבלים אקססוריז שאלה שני המגנים של כניסת האוזניות ושני המגנים של כבל הנתונים. אני מאוד מאוד ממליץ על הכיסוי הזה, חל כאן שיפור משמעותי גם בעניין של העיצוב, גם באיכות החומרים. מי שזוכר בדגמי הקפסול רבל הקודמים של אייפון 3 ו-3GS הייתה נטייה שהשוליים נפתחו, אז בדגמים האלה אין את זה. כיסויים האלה אלה כיסויים מאוד מאוד איכותיים, מספקים הגנה לאורך זמן, הם עמידים לפני שריטות. כיסוי קפסול רבל זה כיסוי הדגל שלהם, אני משתמש במוצרים שלהם כבר כמה שנים ואני לא התאכזבתי, מוצרים שלהם מוצרים מאוד איכותיים. המחיר שלהם אומנם קצת גבוה ביחס לכיסויים אחרים, מצד שני אתם מקבלים הרבה מאוד אביזרים והרבה מאוד אקססוריז, מה שהופך את הקנייה לפי דעתי למשתלמת. וזהו, פחות או יותר. אנחנו נתראה בסקירה הבאה של סדרת האוונגרד החדשה של סוויץ' איזי, ועד אז להתראות.